יצאנו לדרך, משחק הגומלין של סיבוב המוקדמות השני בליגת האלופות. כאן יודעת שפוגשת את ספרטה פראג בסיבוב המוקדמות השלישי של ליגת האלופות. וואט, זה מסוכן, זה מסוכן. עכשיו מסירה רעה מאוד, הכדור של ניקולסקו, וזה יוצא החוצה. עידן נחמיאס, זה מסירה רעה, וניקולסקו אומר... אנחנו שומעים לא מעט את הקהל הרומני, הונגריה לא רחוקה מרומניה, ובינתיים גם אנחנו רואים את הקבוצה הרומנית, הבעיטה הזו הולכת החוצה. עוד הזדמנות לסטיהו בוקרס, ושוט. מציאת הכדור לחוץ. שוט ניקולסקו רדונוביץ' המגן השמאלי שעכשיו מצטרף להתקפה רדונוביץ' עם ההגבהה עדיין התקפה של סטיאווה שטפנסקו בועד ברגל שמאל ומשפטי בועד נכון ועוצר ביתה ראשונה למסגרת של הרומנים צריך להבין תראה לא טובה של דוד זאדה ויש יאו הרצת קדימה עם שטפנסקו לאו לארו יכול להפציץ מכאן אולארו אולארו בועט ומשפטי שולח את זה לקרן הצלה גדולה של שוער מכבי תל אביב משחק בכנף ימין סגיב יחזקאל טרדן ביטון משפטי סגיב יחזקאל, מנסה להגיע, זה עכשיו אצל יחזקאל, לא מוסר את זה לקניקובסקי, זה אצל סטיהו מצד שמאל, פיליפה. מול הסנטה, נותן את הכדור שמאלה למיקולסקו. רצו. הגבל תוך הרחבה, והנה ההזדמנות הגדולה של סטיהווה, הכניסה מצד שמאל של פיליפה, אבל התספורת שהוא עשה. במה הונגרי אומר, רגע, יש לי זמן. אבל עוברים. קניקובסקי, אל פרץ. זהבי עכשיו יכול לבעוט מכאן ערן זהבי נעצר דקה 73 הזדמנות ראשונה של מכבי תל אביב מקום הנכון בזמן הנכון כדור ארוך של טרנו ונו ונו וריין פעם המסירה שלו לא מדויקת בייטן נותן את זה לקרצו סון שם לדאבל פאס עם אלחסן ואיבוד כדור בייטן זה עכשיו אצל אלחסן אין שחקנים מאחור אלחסן בועט אבל רז שלמה עוצר שולח את הרגל אחורה ההתקפה הזו עדיין לא הסתיימה זה הולך שמאלה אל פיליפה פיליפה מול הסנטה פיליפה עם הגבהה והנגיחה של ליסנדרו הולכת החוצה עוד דפיקות לב אל חסן, בין שלושה, מפסיד את זה. קניקובסקי, אל יחזקאל. פרץ שם באמצע, יחזקאל בועט, הביתה שלו נעצרת. קבלת החלטות לא טובה. מה כאן היחד? מכריע משחקים קריטיים. קניקובסקי, עם ההגבהה, דאווה אבל ראשון. ועכשיו פיליפה מוציא את ההתקפה קדימה של סטיהווה. בייטן רץ בצד ימין. זה לא טוב. כדור טוב שמאלה, בייטן שם לבד באמצע. הכדור הזה מגיע גם לבייטן. מול משפטי, 1-0 לסטיהווה בדקה ה-60. אוי, אוי, אוי. אוי, ממכאן היחד שלנו, אנחנו סופקים במתפרצת בצד השני. מכאן היחד של מכבי תל אביב הופכת לפשוט מכה בצד השני. וזה כואב, זה כל כך כואב. יציאה
מצוינת למתפרצת, אבל היו שם כל כך הרבה שחקנים של מכבי תל אביב בתוך הרחבה. שים לב. בוא נראה אם אולי היה כאן נבדל. שמה, יכול להיות שהיה כאן... לא, לא.